אני גאה לפתוח את כנס בריאות בסייבר בקריה האקדמית אונו. תחום הסייבר רץ מהר יותר, בטח מהאקדמיה ומהמחקר, ואנחנו כל הזמן רצים אחריו כדי להשיג ולתפוס קצת יותר, ולראות איך אנחנו הופכים את תוכניות הלימוד שלנו כאן בקריה האקדמית לתוכניות יותר ישימות, יותר רלוונטיות, וממש לאחרונה עשינו טרנספורמציה מאוד מאוד משמעותית בתוכניות הלימוד. אני מניחה שכשתפגשו את הבוגרים שלנו, אתם תראו בוגרים אחרים ממה שפגשתם לפני 3 שנים, מתוך התאמה לצורכי השטח. קצב השינוי הזה הוא קצב שינוי משמעותי גם ברמת הניהול, ולאחרונה, שנתיים האחרונות כבר, אנחנו מקיימים תואר שני בהתמחות סייבר, סקיוריטי ופורנזיקה, שמתמחה בדיוק בפער של בין הצורך של מנהלים לדבר סייבר לבין אנשי הסייבר, שידעו קצת יותר לדבר עם אנשי הניהול, ואני מניחה שכל אנשי הטכנולוגיה פה מבינים על מה אני מדברת. אנחנו נתעסק גם במסגרת הפאנל בפער הזה ובדיסוננס או בקושי שיש בין גופי הניהול לבין גופי הסייבר בארגון. כחלק מאותה מגמה או כחלק מאותה חשיבה על הצורך בשינוי, בקריה האקדמית אונו, מעבר לתוכניות הלימוד, אנחנו פתחנו גם מכון מחקר. הכנס הזה הוא כנס במספר כנסים כבר שרצו פה בקריה, בתחום של סייבר, מחקר, בהיבטים גם האקדמיים אבל גם היישומים שלו, במטרה באמת לתת מענה לקושי שאנחנו רואים היום בתעשייה. אז מכון המחקר שם לעצמו מטרה להיות גוף שמהווה גוף מחקרי משמעותי, ייחודי, והוא היחידי מסוגו. אני בטוחה ששמעתם על מכוני מחקר נוספים, אבל המכון הזה מסתכל על הכל בספוט של סייבר, טכנולוגיה ואיך הוא משפיע על גורמי החיים שלנו. וכחלק מאותה העשייה, אני גם מזמינה אתכם לקחת חלק בתוך העשייה הזאת של המכון. בהמשך אני אציג לכם גם את האפשרות להיכנס ולהירשם אלינו לתוך המכון. המכון עושה מגוון רחב של דברים, מעבר לכנסים שאתם רואים פה, אנחנו גם נציג ניירות עמדה, שולחנות עגולים ודברים בהיבטים המחקריים האלה, באמת במטרה בשביל לעצב ולקבוע מדיניות. בימים אלה מתהווה צוות עבודה, שאני מאוד אשמח שכל המומחים כאן, ויש כאן אנשים מאוד מאוד חזקים ומומחים בתחום, ייקחו בו חלק בהיבטים של הטמעת AI במערכות הבריאות, עם כל ההתייחסויות המורכבות, הרגולטוריות, האתיות, לצד ההתייעלות, הקדמה והצורך של האנשים שיהיה להם את האפשרות הזאת. אז בהמשך יהיה לכם QR על המסך, אתם תוכלו לסרוק אותו וממנו לבוא ולהיכנס למכון. אתם תוכלו גם להציע את עצמכם כחוקרים וגם להגיע ולקבל מאיתנו את כל המידע והדברים שאנחנו ככה מפיצים בעקבות זה. פתחתי ואמרתי שהכנס הזה הוא ניצן ראשוני של עשייה מאוד מאוד רחבה, וכבר היו לנו מספר כנסים עם השותפים היקרים שלנו מלשכת טכנולוגיות המידע. שיתוף הפעולה בין האקדמיה ובין הקריה האקדמית אונו ללשכה היה קיים כבר שנים רבות, ולאחרונה הרמנו אותו הילוך ואנחנו עובדים בשיתוף עמוק ורחב, גם כדי לתת לכם את הידע המקצועי הכי טוב, אבל גם כדי לקבל מכם את הידע הפרקטי והמקצועי שלכם אלינו לעולם המחקר באקדמיה. אז חלק משיתוף הפעולה זה הכנס שאנחנו פותחים אותו היום, ואני מתכבדת להזמין את חברי הטוב יורם אלדר, מנכ"ל הלשכה, לבוא ולשאת דברי פתיחה לאירוע המאוד מאוד גדוש ועמוס שיש לפנינו היום.